כבר שבוע האחים יצחק ומיכאל גרוס מורדמים ומונשמים. הבוקר ינסו הרופאים ביחידת טיפול נמרץ לב בשניידר להעיר אותם. חסר לך? מהבוקר מטפטפים פחות חומרים מרדימים לדמו של יצחק, אחד האחים, ולאט לאט הוא מתחיל לזוז. יצחק, אתה רוצה שנשטוף לך את העיניים? כן. תחושות מאוד קשות ברגעים האלה. הימים האחרונים ביחידה היו מורטי עצבים. הצוות עובד מסביב לשעון. אמנם זוהי השגרה פה, אבל ביום רביעי שעבר נערכה היחידה לקלוט בבת אחת את האחים גרוס שנפגעו באסון ההדברה בירושלים. טסנו עם כל הציוד של כל המערכות בבת אחת. המחזה שאנחנו חזינו שם היה... זו פעם ראשונה שראיתי רופאים בוכים. בשלב הזה שתי האחיות, אביגיל ויעל, כבר לא היו בין החיים, והבנים סבלו מהפרעת קצב, וליבם היה על סף קריסה. ילד שלישי שעושים לו החייאה ומחליטים להעביר אותו עכשיו לחדר ניתוח, והילד הרביעי הולך גם הוא לקרוס, והם רואים שמאבדים את הילדים. היו להם הרבה מאוד הפרעות בקצב הלב, אז הדברים החדים האלה והצרים היו מאוד מאוד רחבים, יותר אופיינים למישהו שיש לו התקף לב מאשר לילד. הילדים מוכנסים לאמבולנסים ומובהלים לבית החולים שניידר. הם מתקבלים ליחידה מיטה ליד מיטה. יצחק הצעיר שמשקלו גדול יותר במצב טוב יותר, ומיכאל הבכור מדאיג את הרופאים בשל ההחייאה הארוכה שעבר, ואיש לא יודע איך היא תשפיע על תפקודי גופו. יש להם אבל סיכוי לשרוד? כן. שניהם? אני חושב שאנחנו לא יודעים בשלב הזה, זה מוקדם להגיד. ההורים חוזרים שבורים מהלוויית שתי הבנות, הישר לטיפול נמרץ. אני מרגישה את החיבוקים של עם ישראל ואני מודה לכולם. ורק התפילות יעזרו. אין שום דבר אחר בעולם, כי המצב שלהם קשה מאוד, מאוד. התפילות עוזרות, ימים ארוכים של דאגה עוברים על ההורים והצוות. ביום ראשון הלב זז קצת. ביום ראשון בערב הוא כבר זז יותר. ביום שני ניסינו לרדת טיפ-טיפה ממכונת לב ריאות וראינו שהלב משפר את התכווצותו, כך שההחלטה היא מאוד מאוד הדרגתית. ביום שלישי בבוקר ליבו של יצחק חוזר לאיתנו, המדדים חיוביים והרופאים מחליטים לנתק אותו ממכונת האקמו. זה גם שני אחים וזה אחד אחרי השני, זה... אפשר אפילו להתחיל לדבר על זה. זה פשוט סיטואציה בלתי נסבלת. לחשוב על הילדות הקטנות ולדעת שההורים האלה שהיו להם 4 ילדים, יש להם עכשיו 2 ומונח כל הזמן עליך. יצחק ראשון ואחריו מיכאל מנותקים מהמכונה, ליבם פועם באופן סדיר. המבחן הגדול יהיה האם יצליחו לנשום בכוחות עצמם ולשוב להכרה. יצחק, תגיד שלום. יצחק. ביום רביעי הצוות מתייעץ ומחליט להעיר את יצחק. בדיקת הגזים בדם תקינה, תכף יוציאו את צינור ההנשמה. הכל בסדר, הוא נושם לבד, נושם מושלם, צינור החוצה. ההורים, מיכל ושימי, קמו הבוקר מהשבעה. ליד הקברים של האחיות הקטנות הם מקבלים את הבשורה על התאוששותו של יצחק. עד שההורים מגיעים, יצחק נושם לבד והצוות יחד איתו. המסרונים נשלחים למי שלא נמצא במשמרת, וכולם חושבים על הדרך שהוריו עושים מהשבעה לכאן, מאפלה לאור גדול. עוברות עוד דקות ארוכות ומרגשות עד שההורים פורצים פנימה בריצה. יצחק מגיב מיד לקולה של אמו. והצוות כולו עומד מסביב בלי מילים. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך
קטונתי מכל החסדים ומכל האמת שעשית את עבדך. איך אתה מרגיש? אתה פה, אתה רואה את הילד הראשון? זה מאוד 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 מרגש, אבל אנחנו משתדלים להתאזר בסבלנות, כי יש לנו עוד ילד להילחם עליו. ואנחנו לא נשמח עד הסוף עד שלא נראה את שניהם יוצאים מחוץ לבית חולים. האמת שעשית את עבדך. ביחידה הזאת אין זמן להתעייף. הרופאים ממהרים לחדר הניתוח, האחות האחראית מקבלת למחלקה פעוט בן 3 אחרי ניתוח לב פתוח. עבר ניתוח לב, חזר לשם לחדר ניתוח, הוא מרגיש מצוין, עוד מעט ההורים ייכנסו, ונראה מבחור. השגרה נמשכת ומתערבבים בה השמחה, הדאגה והתקווה לקראת מחר. אז ינסו להעיר את מיכאל, ואיש לא יודע כיצד הוא יגיב. ויהי ערב, ויהי בוקר, עוד יום עבר. מתפללים? באמת? זה הולך ביחד, לא? אנחנו משתדלים לעשות את החלק שלנו, והוא שם למעלה עושה... זה הדילה? כן. עכשיו ההתרוצצות סביב מיטתו של מיכאל. הצוות חושש בעיקר מפגיעה נוירולוגית. מיכאל מראש עבר מהלך יותר קשה שכלל גם החייאה בשערי צדק. לכן אצלו אנחנו תמיד חוששים יותר. מיכאל מפתיע לטובה וכמו אחיו, מתעורר גם הוא ומגיב לסביבתו. אנשי הצוות נושמים לרווחה. היה לנו יותר מתח לגביו מאשר לגבי הילד הראשון, בכל מקרה בוודאי מהעניין הזה, בעיקר בעניין הנוירולוגי. מיכאל עבר גמילה מהנשמה, הוא נראה מצוין, יש עכשיו בובה מדברת שמפעילה אותו, הוא מקשיב לסיפורים, הוא שומע. גם אצלם המתח מצטבר ואי אפשר להישאר אדישים. אם אני אשב ואני אבכה ליד הילד כל היום, אז אני לא אצליח לטפל. אז לפעמים אני מנסה לעשות סוויץ' ולהגיד, אוקיי, עכשיו אני בצד הטכני של הדברים. אני עושה סקשן, אני הופכת אותו, אני שמה לו תרופות, כל מה שצריך בטכני. אבל אתה לא יכול שלא להישבר, אתה לא יכול שלא לדבר עם אמא ולדעת ש... כשאתה עובד במקום שהוא אינטנסיבי מאוד, עם רמת חרדה ולחץ גבוהים, מה שבעצם מחזיק אותך ביום-יום זה הצוות. זה צוות שצמח ביחד כבר חלקנו 20 שנה, חלקנו חדשות, ונכנסים נפלאים. למה אני צוחקת? הנה, בבקשה. יצחק כבר לא במיטה, הוא יושב על כיסא וקוראים לו סיפור. מיכאל מתאושש וכל הבדיקות מראות שהוא מתחזק. ילדים שמתוך בריאות שלמה מגיעים למצב כל כך קיצוני, ואתה רואה אותם אחרי כמה ימים בצורה כזאת, אז פשוט מרשים. הצילי נא, הצילי נא, הצילי נא. 8 ימים לאחר שהובהלו לכאן בסכנת חיים מיידית, יוצאים האחים גרוס מכלל סכנה. זה האקסטרים של הספקטרום של הרפואה. ובשביל זה אנחנו כאן לראות, פשוט בשביל זה. זו השגרה שלהם, הרופאים, האחיות והטכנאים שנלחמים כל יום על חייהם של הילדים האלה, בעדינות רבה ובצניעות גדולה. הם אלה שניהלו קרב עיקש ונחוש על הלב של יצחק ועל הלב של מיכאל, אבל לא פחות, טיפלו גם בליבם השבור של ההורים. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. מאי עיידן, מה נאמר? שלום. שלום. קודם כל, אני רוצה לשמוע ממך את מה שאומנם אמרת בכתבה, אבל אולי טיפה נפרט על זה. הם יצאו לחלוטין מסכנת חיים? כן, הילדים יצאו לחלוטין מכלל סכנת חיים. גם נורא פחדו מהפגיעה הנוירולוגית שתהיה בעקבות ההחייאות שהם עברו, והקריסה של הלב, אבל ככל שעושים את הבדיקות, כרגע הם מתפקדים, הם מזיזים את הגפיים, הם מגיבים, הם מדברים, זאת אומרת, גם כל מה שקשור לרמה הקוגניטיבית שלהם, בסדר, הם צוחקים, הם כבר עכשיו מיטה ליד מיטה מאתמול, והם פשוט, אני אומרת לך, אני מסתכלת על התמונות עכשיו, ואני הייתי שם, והייתי בחדר עריכה שעות ארוכות, ואני עדיין מתרגשת
מרגשת לראות את זה, זו הייתה חוויה חד פעמית. אפשר בהחלט להבין, ויותר צפינו בזה גם עכשיו יחד, ושתינו דיברנו על זה שקשה לתאר את עצמך כהורה במצב הזה, ופגשת גם אותם. כן, פגשתי גם את ההורים שעוברים באמת, זה ממצב קיצוני של אבל מאוד גדול לשמחה מאוד מאוד גדולה, ואחזות בחיים, ואמונה מאוד גדולה, וזוג צעיר שבעצם, את יודעת, המחלקה הזאת היא חוץ ממיכאל ויצחק, גם כל המיטות האחרות זה עם ילדים שמצילים את החיים שלהם, וההורים האלה מתנהלים, את יודעת, מהשבעה, הם באו כל יום להיות בבית החולים וחזרו לשבעה, ואחר כך, כמו שראיתם בכתבה, הם מגיעים מהקבר של הבנות שלהם לילדים, והשמחה שהם מפגינים סביב הילדים, שאגב, עדיין לא יודעים שהאחיות שלהם אינן, וזה עוד שלב שהם יצטרכו להתמודד איתו, אבל זה פשוט, זה סיפור מדהים בבית החולים שניידר, זאת הייתה באמת חוויה יוצאת דופן. שמחה מעולה בעצב. תודה רבה, מאיה. תודה. על הכתבה המדהימה הזאת. עכשיו אנחנו עושים